טוב, התחלנו את הסדרה של הרבי מקרסטיר, ואני חשבתי שכדאי לדבר על הרבי הזה, כי אני קיבלתי חיזוק ממנו. אני אסביר לכם מה קרה באמת. התמונה שלי של הרבי הייתה כמו התמונה של רוב האנשים, אני חושב, שאני מכיר, שדבר ראשון בכלל ידעו שיש רבי שנשמע רבי מקרסטיר. השם המלא שלו היה רבי שיילה מקרסטיר. רבי שיה. קראו לו שיילה, שיילה מקרסטיר. הוא התייתם בגיל 3, ואימא שלו שלחה אותו לצדיק. השם של הצדיק היה נקרא בפי עם הליסקה רבי. הליסקה רבי, השם המלא שלו היה צבי הרש פרידמן, הרב צבי הרש פרידמן, היה ידוע כגאון גדול, ידע הרבה תורה, אבל היה משהו מאוד מיוחד. הרבי הזה, הליסקה רבי, מאוד מאוד דאג, מאוד מאוד התעניין, מאוד מאוד שם שעות על גבי שעות בעניין החסד. מאיפה זה בא? הוא הסביר. הוא הסביר בספר שלו, יש לו ספר על התורה, אך פרי תבועה, זה נקרא אך פרי תבועה. ובספר הזה אומר לנו דבר נפלא שכדאי מאוד לשים לב אליו. הדברים האלה באים מצדיק אחר שהיה נקרא המגלה עמוקות. מגלה עמוקות היה צדיק, מקובל. והוא הודיע לנו דבר נפלא, שלפני ימות המשיח, העיקר העבודה תהיה החסד. עיקר העבודה לפני שמשיח יבוא, זה הצדקה. זה החסד שאנחנו עושים אחד לשני. ומאיפה זה בא? זה בא מדברי חז"ל, מדברי חכמים שאומרים מאוד, דבר מאוד מעניין. כתוב, אנחנו אומרים את זה בברכה הראשונה של 18. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אלוקי אברהם, יש לנו שלושה אבות, אברהם, יצחק ויעקב. אבל אנחנו מסיימים את הברכה, ברוך אתה השם, מגן אברהם. הרעיון הזה בא מדברי חז"ל. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, והיה ברכה. אז אחד מהמשמעויות של והיה ברכה הוא, בך חותמים, החתימה תהיה עם אברהם אבינו. אז בפשטות הכוונה היא, כן, נסיים את הברכה, ברוך אתה השם, מגן אברהם. אבל בעומק הדברים, והמסר הנפלא שהקדוש ברוך הוא מסר לאברהם אבינו הוא שיש לנו תורה, יש לנו עבודה, זאת אומרת תפילה, ויש לנו גמילות חסדים. לפני ימות המשיח, המכה בפטיש, החותמת שיהיה לנו כדי שנביא את משיח צדקנו יהיה החסד. אברהם שסימל את החסד, הוא היה אב החסד, האב של חסד, מי שרדף לעשות חסדים, וזה מה שיהיה ממש לפני ימות המשיח, אנחנו נצטרך להשתלם בחסד. ולכן הרבי, הליסקה רבי, עסק הרבה בצדקה. היה לו הרבה כסף שהיה תמיד דואג לתת לעניים ולאלמנות ולמי שצריך להתחתן וכו' וכו'. והדאגה הזאת וההתעניינות הזאת בחסד היא מה שכבר בנתה את האישיות של שיילה מקרסטיר, שאחרי שנים, אחרי פטירת הרבי שלו, עסק בגמילות חסדים בצורה נפלאה. היה נותן כל מיני מאכלים, היה לו ממש הכנסת אורחים נפלאה, דאג לכולם, והיה ידוע שבמוצאי שבת היה מתעסק במלווה מלכה, זאת אומרת הסעודה, במוצאי שבת, והיה דואג בעצמו שכל אחד יהיה לו את האוכל שהוא צריך. היה מוציא לחמים, והיו אומרים ש... היה זה ממש מופת, שזה לא משנה, לא משנה כמה חלות היה מוציא מהשקית, תמיד היה עוד. זה היה כמו, זה היה נס, ובאמת ידוע שפעם מישהו נסע לבדוק וראה שבאמת השקית ריקנית. זה הכוח של הצדיק. בעזרת השם נדבר עוד על הרבי הזה.